Um, לאחרונה um, מייסד טלגרם נכלא. Um, גם האשמות, uh, אני לא יכול להגיד כל כך דומות, אבל מאותו ענף. Uh, איך אתה רואה את זה? Uh, קודם כל, אתה יודע שהוא גדול ממני בארבעה ימים? אני ראיתי את הפוסט הזה, כן. בעיניי מאוד uh, מעניין. אותה שנה uh, גדול ממני uh, בארבעה ימים. עוד טכנולוג שהלך לארצות. אני לא בקיא באישומים נגדו, לא נכנסתי לעומק, ראיתי כתבות ברפרוף, זה באמת נראה באמת מאותה משפחה. סיוע לפדופיליה, סיוע לקואל, סיוע לשם. בגלל שעשו בקבוצות שלו. עכשיו, זה קצת דומה וקצת שונה. ברור. הוא, אני חושב, הרבה יותר זכאי ממני. הרבה פחות אשם ממני, מהבחינה הזאת שהוא באמת פתח פלטפורמה שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אני יותר הייתי מכוון לנושא... למשהו גרס, ספציפי, כן. שאתה יכול להגיד, גואס זה לא חוקי, אז, אז טלגואס יותר משוייך למשהו לא חוקי. אני כמובן לא לא, לא לא חושב שהמעצר שלו הוא דבר נכון בגלל הסיבות האלה, אבל נשגב מבינתי מה קורה שם באמת ביניהם וממי ומה. ובגדול אני בצד שלו, <laughs> עד כמה שזה מעניין עד <laughs> כמה שאפשר לדבר על חופש הביטוי וכדומה. כן, yeah, בדיוק, זה, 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 זה בסופו של דבר הנקודה, חופש, חופש הביטוי, חופש התנועה, חופש הצריכה, כל עוד החופש שלי לא, לא פוגע באחרים. Um, קודם כל...